הפתרון היצירתי למצוקת הדיור מגיע לישראל. אחרי אמסטרדם, לונדון ועוד ערים, מוקם פרויקט מגורים שלם, ראשון בארץ, שכולו מחולות, מאובזרות היטב, להשכרה בזול. עמותת איילים, שמתמחה ביצירת דיור זול לסטודנטים, מקימה את המתחם הזה בלוד, במימון משרד האוצר, וליאור ז'ורנו היא מנהלת כפר הסטודנטים. סטודנט מגיע לפה, משלם 650 שקל שכר דירה, ומחויב לעשות 120 שעות התנדבות בקהילה ללוד. ובנוסף, מוצאים לו פה עוד שתי מלגות של 10,000 שקל, שזה בעצם מלגת לימודים שלמה. אבל סטודנט יכול לבחור בין לעשות חצי מלגה, מלגה מלאה, או לעשות את כל החבילה, שזה בעצם 15,000 שקל. המחולות האלה הם רק תקדים? סטודנט האוצר רוצה להקים פה איזשהו פיילוט בלוד, במטרה להפוך עוד מעונות, עוד מקומות לסטודנטים, ובכלל לצעירים בקונספט הזה של מחולות. זו אלטרנטיבה יפה ומוצלחת לא פחות מבית או איזושהי דירה אחרת במקום אחר. תודה רבה לך. תודה לך. חייק, אתה מוכר את הדירה שלך, את הבית שלך, ועובר למחולה? אני לא מוכר ועובר למחולה, אבל שר האוצר כנראה החליט להילחם בבעיית מחירי הדיור, כמו שאומרים בשיר הילדים, הוא החליט להילחם בזה במקל, בסרגל, מה שבא ליד. וזה רעיון יפה, זה רעיון טוב. אני יודע שהם מנסים לשקם את לוד כבר הרבה מאוד שנים, עוד מימי ראש הממשלה המנוח אריק שרון, ואני חושב ואני מקווה שהרעיון הזה יישא ירקום עור וגידים ויקרה ויצליח. רק צריך לשמור על דבר אחד, כדי לא להפוך אותי לסלאמס, צריך לתחזק את האזור הזה, לשמור עליו. יופי של רעיון. אני חייב להסכים עם הנקרא סייפה של אמיר, זה יופי של רעיון, ולא להסכים עם להילחם בבעיית הדיור. זה לא יפתור את בעיית הדיור. זה רעיון פנטסטי, מקסים, מחפה על זה שבעיית הדיור במדינת ישראל לא נפתרת. וזה פרויקטים חמודים, ויש אנשים שתומכים, והתנדבות ויופי. עדיין מדינת ישראל הגיע הזמן להתמודד, לא רק עם מסיבות עיתונאים סביב הטילים, וכל הכבוד על הטילים שמצאו, יש פה בעיות קשות, והגיע הזמן להתמודד איתם. בעיית הדיור במדינת ישראל רחוקה, רחוקה, ולהתחיל להיפטר. אין פתרון כסף, זה לא קורה ביום אחד. אבל זה לא קורה כלום. אבל אמיר, לא קורה כלום. זה לא יפתור את בעיית הדיור. יש תהליכים. איזה תהליכים? יש הרבה מאוד תהליכים שקורים. מה קורה? אני לא מבין. איך? מה? אני לא רואה לא בנייה ולא הפשרה ולא... אתה לא רואה בנייה? יש היום יותר התחלות בנייה מאשר היו בשנים קודמות. זה קורה, זה קורה. זה לוקח זמן, זה לא דבר, אין פתרון קסם. שר אוצר או שר בינוי ושיכון, שאגב, לא שומעים אותו בכלל. איפה? לא יודע איפה הוא. אתה יודע, חייק, אתה יודע למה אני אוהב אותך? אני אגיד לך איפה. אני אוהב אותך כי אתה אופטימיסט חסר תקנה. אני, זה יפה. אולי אתה אוהב אותי כי אני אומר דברים שאתה יודע. לא, לא, זה לא מה שהוא אמר. למה אתה מכניס לו מילים? זה לא מה שהוא אמר. אבל הוא אמר שהוא אוהב אותי, עיקר, עזוב, מה זה משנה? אני גם אוהב אותך. זה לא הייתה מחמאה, זה היה מין אובזרבציה כזאת. אתה חושב שאפשר לפתור, אפשר לפתור את בעיית הדיור בפתרון של קסם, זה לא יקרה. לא, אני לא חושב ש... זה לא יקרה, וצריך להגיד את זה בכל... טוב, חברים, תודה, אבל חי כבר אומר לנו, אומרים לנו כבר שנים שאין פתרון קסם, אין פתרון בכלל. צריך לייצר סדרי עדיפויות לאומיים, ואז אפשר לפתור. אם זה יהיה בראש הפרויקט הלאומי של מדינת ישראל, שהצעירים יוכלו לשכור דירה ולגור בלי לפשוט את הרגל, אז זה ייפתר. אז תודה, אתה עומד בסוף המשפט, ונתראה בהמשך.